ערב פסח אחר חצות, כשכולם עסוקים בהכנות האחרונות לקראת הלילה הגדול ליל הסדר, באותו זמן, קבוצת יהודים קטנה עושה את דרכה לביתו של הבעל שם טוב. למה הם הולכים לשם בשעה הזו, סמוך כל כך לחג החירות? אלו תלמידיו הנאמנים, שבאו כמנהגם לפות מצת מצווה בחבורה, ביחד ובאמירת תהלל. אמנם, בהגיעם אל הבית, הם רואים את הבעל שם טוב, פוסע בחצר בית הכנסת, אנה ואנה, טרוד מאוד בעמקות המחשבה. התלמידים הקדושים המתינו בסבלנות כמה שעות והצטערו מאוד על כך. לפתע לפליאתם ראו התלמידים שהבעל שם טוב הבחין מרחוק בכומר והלך אליו. לאחר מכן התחיל לדבר ולטייל עם הכומר. ואז הראה דבר תמוה עוד יותר. הבעל שם טוב הקדוש הכניס את הכומר לביתו, הושיבו וכיבד אותו במי דבש של פסח. והאריך עמו בדיבורים. לבסוף הלך הכומר לדרכו והבעל שם טוב ליווה אותו. כשיצא הכומר אמר הבעל שם טוב לתלמידיו, כעת במהרה נתחיל לאפות המצות, כי כבר השקיעה מתקרבת. שאלו התלמידים את הבעל שם טוב, מה פשר הדבר? ומדוע דיבר עם הכומר כל כך הרבה זמן ועוד בערב פסח? אז הסביר להם הבעל שם טוב הקדוש, שהכומר שונא ישראל זמם להעליל על היהודים עלילת דם שפלה. תוכניתו הייתה להשליך נער גוי מת ברחוב בית הכנסת בליל פסח, ולהטיל את האשמה על כל בני העיר. כעת, בגלל שהבעל שם טוב הקדוש שוחח עמו בדברי נועם וכיבד אותו, ביטל את מחשבתו אכזרית. אחינו השמיים, סייעו לבעל שם טוב הקדוש לראות את הנולד ולדעת כיצד לדבר על ליבו של כומר זה בחוכמה ולהעביר את רוע הגזרה. שבוע טוב ובשורות טובות.